מה היה קורה אם בורא עולם היה יורד אליכם? ואומר לך, ביתי היקרה, שמת היום חצאית, את מתלבשת, שמת כיסוי ראש, אני מתרגש מהמעשה שלך, כן, אני זה קודש בריך ויות כבב כשברא את כל העולמות בשנייה אחת, מחיה את כל העולמות בשנייה אחת, אין סוף לגדולתו, אומר לך, ביתי היקרה, שמת כיסוי ראש היום, אין לך לתאר, אין לך לשער את המעשה האדיר שעשית היום. הצניעות שהלכת היום, השתבח שמו לעד, את למעלה בעולמות העליונים, וזו אמת לאמיתה, את מרעידה את העולמות העליונים, מרעידה את כיסא הכבוד במעשה האצילי שעשית והתלבשת בצניעות, וכשהיום בדור שלנו זה כפל כפליים. מחורת שהיה לך את היצר הרע הזה, להתלבש בצניעות, לא להתלבש בצניעות, להיכנס לאיזה מקום לא יפה, לא צנוע וכו', לא היית רואה אותו ממטר, כי היית יודעת להעריך, כי היית שומעת, ואני אומר לכם שבכל יום יוצאת בת קול ואומרת, בניי, כמה כמוכם יש בעולם? שמואל, כמה כמוך יש בעולם, שמואל? אני לא צוחק. מתוך 7-8 מיליארד בני אדם, כמה כמוך בוחרים בשעת ערב שיש לך אפשרות ללכת לכל מיני מקומות אחרים, אתה יודע מה? לנוח, להתפנק בלילה. ובאת לפה, ובאת ללמוד תורה. היצר הרע לא ייתן לך ליהודי יקר לדעת מה זה שבת. אבא שלך לא היה בן אדם דתי. אמא שלך לא הייתה אישה דתייה. יש לי דמעות בעיניים שאני מדבר על זה. אתה לבוד. לא הלכת בתלם של ההורים והמשפחה, ובחרת נגד כל הסיכויים לעזוב את התאוות הגשמיות שיש לנו פה בעולם, כביכול, זה שטויות התאוות האלה, לדעתי. הכל שופוני, הכל הבל, הכל אפס. רקנות אחת גדולה, אבל בחרת לא ללכת, והלכת נגד כולם. ובחרת לשמוע דברי אלוהים חיים, ללכת אחריו, לשמור את התורה הקדושה שלו, לשמור שבת, לאכול כשר, לשים ציצית. ריבונו של עולם, אתה מבין מה עשית לקדוש ברוך הוא? אתה מבין שאתה יכול להיות במדרגה יותר גבוהה מצדיקים גמורים, כי לך היה הרבה יותר קשה מצדיק גמור. האם אתה יודע את זה? האם אתה קם בבוקר? את קמה בבוקר עם הידיעה הזאת? הולכת לישון עם הידיעה הזו? לא, כי היצר לא ייתן לכם להרגיש את זה. היצר לא ייתן לנו להרגיש, ריבונו של עולם, אני עושה משהו גדול.